אני רוצה יותר לחשוב על למה כדאי לי להיות מחוברת לקדוש ברוך הוא. מה זה נותן לחיים? נראה לי שעולם שמחובר לקדוש ברוך הוא, עולם טוב יותר. נשמע קצת מוזר, אבל אני חושבת שאם אני מסוגלת לתת לו נוכחות בתוך החיים שלי, זה גם עושה אותנו קצת יותר צנועים מול אנשים אחרים, זה נותן איזו פרספקטיבה כזאת. כולנו שווים בפניו, את כולנו הוא ברא. אם הוא ברא אותנו, זה סימן שהוא רוצה אותנו פה. זה נכון על כולם בעולם, וזה נכון על עצמי. כאילו, אם התעוררתי הבוקר, אמרתי מודה אני, אז כנראה שהוא רוצה אותי פה, ואני מיוחדת בזה, ויש לי איזה ייעוד, ויש לי איזה משהו שאני צריכה לעשות אותו בעולם, ואני חושבת שזה זה נותן גם לי איזה תחושת חשיבות אמיתית, לא מנופחת, ואיזה דרייב לעשייה, למימוש שלי בעולם, כי הוא רוצה אותי פה. וזה גם מאפשר לי לחיות עם אחרים בשלום. זאת אומרת, אם את קמת, אז כנראה גם לך יש איזשהו תפקיד ואיזשהו ייעוד. אנחנו לא מתחרים אחד בשני, אנחנו בטוב אחד עם השני. זה מאפשר לכולנו להיות בחשיבות וביחד. וזה סיבה טובה, אני חושבת, לתת לו איזושהי נוכחות בעולם שלי ממש כל בוקר. התפילה מזכירה לנו את זה. התפילה באמת היא אחת הדרכים המשמעותיות להיות מחוברים אליו. זה נכון גם על התפילה הפורמלית, ואפילו עוד יותר על היכולת שלנו לפנות אליו בכל רגע נתון. אני חושבת שיש לזה משמעות מאוד מאוד עמוקה, שכשאני בלחץ, כשאני כועסת, כשאני מתוחה, כמובן כשאני שמחה, אני יכולה לתת לו איזושהי נוכחות, והנוכחות הזאת עוזרת לי לזכור מי אני, מה אני רוצה מעצמי באמת. לא מה אני רוצה עכשיו להרוג מישהו, שזה רובד אחד של רצון. איזה אדם אני רוצה להיות? ואיזה אדם אני רוצה להיות? זה הרבה פעמים הוא לא, וזה מאוד מאוד מגביה את היכולת שלי להתקרב למה שאני רוצה להיות. גם התפילה הפורמלית מזכירה לי את זה. כן, אני חיה, זה אני, מה אני רוצה להיות, באיזה ציבור אני רוצה להיות, באיזה עם אני רוצה להיות, איזה יחסים אני רוצה, להתפלל על מישהו אחר. כל הדבר הזה הוא מאפשר לי חיים שהם, יש בהם משהו בטוח, ויש בהם משהו נכון וטוב.